ברוכים הבאים או ברוכים השבים ליצירת תוכן עם אורן כהן. אני אורן ואתם יוצרי תוכן. בסרטון של היום אני אראה לכם איך פותחים ערוץ יוטיוב צעד אחר צעד. אם אתם מוכנים, אז בואו נתחיל. אז הדבר הראשון שנרצה לעשות הוא להיכנס ל-youtube.com ולהירשם. עכשיו, אם יש לנו כבר כתובת ג'ימל, סגרנו את הפינה. הכתובת ג'ימל משמש אותנו להיכנס ליוטיוב גם כן, כי הם שניהם מוצרים של גוגל. sign in. ועכשיו אנחנו בחשבון יוטיוב רגיל. אין לי כאן שום דבר, זאת אומרת זה אימייל שאני לא משתמש בו בשביל יוטיוב, זה אימייל שאני משתמש בו בשביל דברים אחרים. ואז אפשר ללחוץ כאן על העיגול עם התמונה, וללחוץ על יצירת ערוץ. עכשיו שלוחצים פה על יצירת ערוץ, בואו נקרא לערוץ הזה ערוץ טסט. עכשיו, המזהה זה מה שבעצם אנשים כותבים כדי לתייג את הערוץ שלכם. אתם לא רוצים שיהיה כתוב פה ערוץ טסט משהו טה וו אחד כף. אתם רוצים שיהיה פה שם שיהיה קליט, שם שיהיה קאצ'י, שם שהוא יהיה קל לשימוש במדיה החברתית. אז תנסו לשים פה משהו שדווקא כן יהיה קליט, כן יהיה מגניב, כן יהיה קל. לא לתת ליוטיוב פשוט להשתמש פשוט ליצור את מה שיש כאן ולהשתמש בזה as is. אתם לא תמיד חייבים לשנות את זה ישר על ההתחלה, אבל עדיף שתעשו את זה כבר מההתחלה. בינתיים אני הולך להתעלם מזה, כי אני לא באמת הולך להשתמש בערוץ הזה, אבל אני אומר את זה לכם, לא להשאיר את הערך הזה שיש כאן כמו שהוא. לשנות אותו למשהו קליט ומשהו שאנשים שיתייגו אתכם יהיה להם קל לעשות את זה. יצירת ערוץ. עכשיו נותנים ליוטיוב לחשוב קצת. ועכשיו למעשה הגענו למצב שיש לנו ערוץ. זה הערוץ החדש שלנו. עכשיו, הם אומרים לכם פה יצירה. התאמה אישית, ניהול סרטונים. אני רוצה להראות לכם בעצם את הסטודיו, שזה מכל מקום ביוטיוב שאתם נמצאים, תוכלו להיכנס אליו, במקום ללכת ולחפש את הערוץ שלכם. אתם לוחצים פה על התמונה, ואז לוחצים על יוטיוב סטודיו. ברגע שאתם לוחצים על יוטיוב סטודיו, תקבלו בפעם הראשונה את החלון הזה. שמחים שהצטרפת על יוטיוב סטודיו, המשך. ומכאן אתם שולטים על כל מה שקשור לערוץ יוטיוב שלכם. מכאן אתם מעלים סרטונים, גם כאן יש לכם יצירה, ופה אתם רואים את מספר המנויים. מכאן אתם נכנסים לניתוח נתונים, כל הדברים האלה, וזה בעצם מה שמראה לכם את כל מה שאתם צריכים לדעת כדי לנהל את ערוץ היוטיוב שלכם. וזהו, עשיתם בעצם ערוץ יוטיוב חדש. אז עכשיו שהקמתם את ערוץ היוטיוב שלכם, הצעד הבא הוא לצפות בסרטון הזה שיסביר לכם איך להפעיל תכונות מתקדמות. זה כולל דברים כמו סטרימינג, כמו thumbnail משלכם, וכמו סרטונים ארוכים יותר מ-15 דקות. אם אהבתם את הסרטון הזה, לעשות לו לייק יעזור לי מאוד בשביל להביא אותו לקהל יותר גדול. ואם אתם רוצים לראות עוד סרטונים בעתיד, בבקשה תירשמו לערוץ כדי שלא תפספסו אותם. ואני אראה אתכם בסרטון הבא. ביי.